ערב טוב, ערב טוב. אצלנו, האמת שאני נמצא עכשיו באלבמה, ארצות הברית, אצלנו צהריים, אז כיף מי שיצטרף. אני מעריך שעוד יצטרפו תוך כדי, אבל נכבד את הזמן של אלה שכן נמצאים. אה, אני אציג את עצמי בקצרה, ואז נעבור על הסקירה. קודם כל, אני רועי, בן 46, נשוי, פלוס שלושה ילדים. אה, שנים ארוכות בקריירה ביטחונית, תוכם 4 שנים בצבא והיתר באחד מהארגונים הביטחוניים. פרשתי לפני 3 שנים, ונדל"ן תמיד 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 היה בהתחלה תחביב, ואחר כך בהמשך הפך להיות מקצוע. אני משקיע למעשה מגיל 22, משנת 2001. משקיע בהתחלה, תמיד אקטיבי, אבל בהתחלה כמשקיע ואחר כך כיזם. אני מקווה רק ששומעים אותי טוב, נעשה ניסוי פה, מישהו רק יכול לתת חיווי, שומעים אותי טוב? שומעים אותך טוב, מצוין. מצוין, תודה. בכיף. אמ, אז זה ככה מבחינת הסיפור האישי. ביזמות למעשה הקמנו חברה שנקראת צו, חברה פעילה, היום ממוקדת בעיקר בשוק באלבמה, סביב ברמינגהאם מי שמכיר. ואנחנו מתפתחים בכמה תחומים, נדבר על זה קצת, אבל המטרה המרכזית זה לתת סקירה על שוק הנדל"ן פה בארצות הברית, בהסתכלות גם על הכלכלה, מקרו הכלכלה וההשפעה שלה על שוק הנדל"ן, וזה ככה הכותרת בגדול. אני אתן ככה איזה 2 דקות של סיפור אישי שלי, איך זה התחיל, ולמה הבנתי שחשוב כל הזמן לקרוא, להיות בקיא ולהבין מה קורה ברמה היותר כוללת, ברמה של המקרו ולא רק ההשקעה הספציפית שלי, ולמה זה חשוב לכם כמשקיעים. אנחנו רוצים לתת לכם פה באמת כלים פרקטיים, וזה בא עם מקום של באמת לשתף ונתינה. ולמה? כי עזרו לנו באורך הדרך אנשים יקרים שהכווינו ונתנו, ואנחנו הבנו שהנתינה זה חלק גם מהדרך שלנו, ואנחנו מאוד מאוד רוצים גם לשתף אחרים. החומר שאנחנו נעבור פה, תהיה סקירה של לא יותר מחצי שעה, צברנו במשך חודשים על חודשים של מחקר שאנחנו עושים, ואנחנו נשתף. הסיפור שלי לפחות, אני התחלתי בהשקעות נדל"ן בישראל 10 שנים, ואחר כך כשהבנתי שהשוק ככה בישראל מאוד מאוד ברמות יוקר וגובה רף כניסה מאוד גבוהות, חיפשתי חלופות. ואז גרתי בארצות הברית 3 שנים, גרתי בניו יורק, שעת ערב, אני יושב רואה טלוויזיה, ואז אני רואה פרסומת. פרסומת מופיע איזה גורו נדל"ן אמריקאי, בוא נראה מה יש עד פה, היום, בואי. עד היום אני מקשיב לו, והוא אומר, אל תעבירו, תחכו, זו הזדמנות היסטורית, זה היה שנת 2010. הזדמנות היסטורית בתחום הנדל"ן, תזמינו את הספר שלי, תזמינו את הדיסק. אז היה DVD. הזמנתי, קראתי את הספר, הקשבתי, והדבר הזה לפחות שינה אצלי את התפיסה מקצה לקצה, והבהיר לי כמה חשוב להבין מה קורה מבחינת השוק ואיזה הזדמנויות זה מייצר לכם כמשקיעים. לי זה ייצר הזדמנות. ובאותה שנה באמת אחרי שלמדתי והכרתי את השוק, קנינו 4 נכסים בג'קסונוויל בפלורידה, שככה התחלנו, במחיר מאוד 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 נמוך. הנכסים האלה עד היום מלווים אותנו, וזו הייתה אחת ההחלטות הכי חשובות. למה היא באה? כי מישהו שמבין ועשה, אמר, חבר'ה, עצרו, אני רוצה לשתף אתכם, יש פה הזדמנות שהיא היסטורית. וככה התחילה אצלי לפחות ההבנה כמה חשוב להיות כל הזמן בקיא ולדעת מה קורה. ובזה אנחנו נתרכז. שאלות אתם יכולים לכתוב תוך כדי, שלומי תעקוב אחרי הצ'אטים, בסוף אני אענה למי שירצה, אני ארוץ על הסקירה, היא לא ארוכה, עשינו את זה, סקירה שהיא פשוטה להבנה ומיועדת בעיקר למשקיעים, פחות ליזמים, זה כבר סקירה שהיא מורכבת יותר. אז זה ככה מהבחינה הזאת. מה נעבור? כמה מושגי יסוד מאוד מאוד פשוטים בכלכלה ובטח בנדל"ן. לאחר מכן סקירה של שוק הנדל"ן, גם לאורך ההיסטוריה והתמקדות על השנים האחרונות. למה? כי כל מה שקרה פה משנת 2019-2020 קריטי ומשפיע עד היום על שוק הנדל"ן. ואז נדבר על הצפי ל-2025, מה יעשה שוק הנדל"ן בארצות הברית לפי כל
המומחים המרכזיים פה, בתי השקעות, ונציג גם מה המקורות שלנו, מה הוא הולך לעשות ב-25 עם מבט ל-26, ובסוף כלים פרקטיים. מה בסוף אתם עושים עם הידע הזה? איך אתם משתמשים בו כמשקיעים וכאלה שרוצים להצמיח את ההון שלכם בהמשך, כל אחד מהמקום האישי שלו. אז זה מה שאנחנו הולכים לעבור. כמה מושגים מאוד מאוד בסיסיים, ובאמת כלכלה זה נשמע מאיים, אבל אני חושב שמפשטים את זה, אז זה הרבה פחות מאיים, ואתם תבינו גם את ההשפעה של כל מרכיב שאני אדבר עליו. קודם כל, המרכיב הראשון נקרא GDP, GDP, Gross Domestic Products, זה כמו התמ"ג בישראל. מה זה אומר? זה גודל כלכלה. גודל כלכלה אמריקאי נמדד ב-GDP, נמדד בתמ"ג, והגודל של הכלכלה מתבסס על שירותים, סחורות, השקעות, הוצאות ממשלה, כל הדברים האלה אומרים מה גודל הכלכלה. לדוגמה, גודל הכלכלה האמריקאי הוא כיום בסביבות ה-30 טריליון דולר בשנה, זה נמדד שנתי. זה גודל הכלכלה האמריקאית. למה זה חשוב? אני אסביר. אינפלציה, כולכם שמעתם את המושג אינפלציה, אינפלציה באה מהמילה אינפליישן, אינפליישן זה ניפוח, זה למעשה מדד לעלייה של מחירים של סחורות ושירותים, כל שנה בכל מדינה עושים את זה, אני מדבר היום על ארצות הברית, כשהעלייה של המדד הזה בארצות הברית, הפד, הבנק הפדרלי פה, רוצה לשמור אותה סביב 2%, זה היעד שלו, כל שנה למעשה הם שואפים ליעד הזה, זה לא קורה, וגם עכשיו זה לא קורה, ואני אדבר גם על זה, אז זה אינפלציה. זה למעשה כמה אמריקאי משלם יותר כל שנה על השירותים והסחורות שהוא מקבל, על הדברים שהוא קונה ברשת או לא משנה איפה. ואינפלציה היום זה דבר שהוא מאוד מאוד מדובר, אז זה האינפליישן למעשה. בנק הפדרלי, כמו בנק ישראל בישראל, יש פה בנק פדרלי. יש לו יושב ראש, הבנק הפדרלי אחראי על המדיניות המוניטרית, זה המדיניות של הכסף בארצות הברית, שבגדול, בפשטות, הם מחליטים כמה כסף הם מדפיסים, והם מחליטים מה גובה הריבית במשק. למה זה חשוב? כי גובה הריבית במשק קובע לבנקים כמה משלמים על הכסף. הם משלמים לבנק המרכזי סכום מסוים על הכסף, וזה מה שהבנקים לוקחים מאיתנו, מהמשקיעים, מהלקוחות שלהם. וזה עלות הכסף בצורה הכי פשוטה. אחר כך אני גם אסביר בפרקטיקה, כל אחד מהמושגים איך הוא משתלב בראייה הכלכלית. אלה המושגים שהם פשוטים, אני רק אציין שיש פה גם אינדיקטור שנקרא חוב לאומי, לכל מדינה בדרך כלל יש חוב לאומי, החוב הלאומי של ארצות הברית עומד על 35 טריליון, כשהכלכלה היא 30 טריליון, אז אתם מבינים שהחוב הלאומי גדול יותר מהכלכלה, מה המשמעות? נדבר על זה. זה מבחינת מושגי יסוד הכי פשוטים. ובואו נעבור קצת יותר לפרקטיקה. הנדל"ן בארצות הברית, אוקיי, לפני שאני אדבר עוד כלכלה, יש גרפים מצוינים בכל מיני אתרים שהם אתרים שהם מהימנים, אפשר לסמוך עליהם, עלה לאורך זמן, קחו את 100 השנים האחרונות כמדגם, הגרף של הנדל"ן בארצות הברית נראה בצורה כזאת, עלה בהתחלה בצורה מתונה, טיפס, עלה, יש דרופים, ירידות מדי פעם, והמשיך לטפס, עלה, נפילות קטנות, ממשיך לטפס עד שהיה טיפוס משמעותי באזור 2020, שאני אדבר על זה, למה זה כל כך משמעותי, לאורך זמן. אז לאורך זמן מי שהחזיק בנדל"ן, למעשה הרוויח על הכסף שלו, אוקיי? כמובן יש פה הרבה שאלות, איפה, באיזה שוק, לא כל השווקים עולים בצורה דומה, אבל בממוצע, בהסתכלות רחבה על השוק פה, השוק הנדל"ן עלה. עכשיו, היו פה את הנפילות האלה, את הדרופים שדיברתי עליהם, אוקיי? ואני אתן לכם דוגמה ונחזור חזרה ל-2006-2007, ואני אדבר על שני מושגים, היצע וביקוש. למעשה, בכל כלכלה של שוק, שני המושגים האלה, היצע וביקוש, הם קריטיים. למה? בואו נדבר על שוק הנדל"ן. מה זה היצע? זה כמות הבתים הנתונה, הנכסים הנתונים שמוכרים ברגע נתון. זה היצע הנכסים בארצות הברית. ביקוש זה כמה אנשים רוצים לקנות. הפערים האלה בין היצע לביקוש הם קריטיים, והם קובעים לכם את המשקיעים כל כך הרבה דברים, למשל מתי אני נכנס, מתי אני יוצא, האם נכון להשקיע, לא נכון להשקיע, וכל הזמן יש משחק של פערים בין היצע לביקוש,
וזה נכון לא רק לנדל"ן. ומה שנגעתי, המושגים במקרו-כלכלה משפיעים כל הזמן על ההפרש בין היצע לביקוש. ואני אתן דוגמה על שוק, על המשבר שהיה פה, שנקרא משבר הסאב פריים ב-2006-2007, הייתה מדיניות לא אחראית של ממשלת ארצות הברית. מה זה אומר? נתנו כמעט לכל אמריקאי שבא לבקש משכנתה, נתנו משכנתה. לא בדקו בצורה מעמיקה מה היכולת של אותו לווה להחזיר את הכסף. ונתנו לא רק 100%, נתנו גם לפעמים יותר מ-100%. ולכן הביקוש היה עצום. למה? כי אני יכול לקנות בית. נותנים לי כסף, נותנים לי יותר ממה שאני יכול, והכסף לא עולה יקר, אני קונה בתים. קנו, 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 לקחו משכנתאות, ואז מה קרה לאורך זמן? היה בועה שהתנפחה, והתפוצצה פה ברגע אחד, ובסופו של דבר הלווים האלה לא יכלו לעמוד בתשלומים. למה? כי לא בדקו מי הם. ואז הייתה פה קריסה. הייתה פה קריסה של הנדל"ן, הייתה פה קריסה של השוק, בנקים פשטו רגל, אחד המשברים הכי גדולים בהיסטוריה האמריקאית. ומה שזה גרם, חבר'ה, זה גרם לנפילת מחירים. הביקושים ירדו בטירוף, היצע היה גדול, ולא קונים. והרבה אנשים, דווקא בתקופה שכולם בורחים, הם נכנסים. יש אנשים שמבינים את התהליכים שאני אדבר איתם עליכם, אדבר איתכם עליהם, ושם הם נכנסים. מכיר לא מעט אנשים, וגם אנחנו נהנינו מזה הבנו את המשמעות, נכנסנו פנימה, ואז אתה קולה נכסים במחירים שהם מאוד מאוד זולים באופן יחסי, בהשוואה היסטורית. והמשבר הזה הוא דוגמה מצוינת. מאז לקח כמה שנים טובות, השוק התאושש עוד פעם, הייתה עליית מחירים, ואז קרה משהו מאוד מעניין, שכולכם מכירים, ב-2020, סוף 19, התחילה הקורונה, והקורונה גרמה פה להרבה מאוד תהליכים שהשפיעו על שוק הנדל"ן. בהתחלה היה חוסר ודאות בכלל בעולם, ובטח בארצות הברית. סגרו פה קווי תעופה ובידוד, ואנשים נשארו בבית, ופחות צריכה, והכלכלה הצטמצמה. ומה שעשה פה הבנק הפדרלי, הוא הבין שהכלכלה מצטמצמת, אנשים מוציאים פחות, קונים פחות, זה לא טוב. כלכלה צריכה להיות תמיד בצמיחה, תמיד. ולכן הורידו בצורה דרסטית את הריבית במשק. זאת אומרת שהאנשים לקחו משכנתאות באותה תקופה, ברמה של 2-3%. תחשבו על זה, לקחת משכנתה בריבית של 2-3%. אז הרבה ניצלו את זה. אחרי ההלם הראשוני שהייתה ירידה קלה במחירים פה ובתנועה, אנשים הבינו פתאום את ההזדמנות הזאת שאני מדבר איתכם עליהם, לקחו משכנתאות, קנו בתים. והייתה למעשה קנייה מאוד מאוד רחבה במשך כמה שנים, 2020, 21, 22, ואז פתאום הגרף נראה ככה. הגרף פשוט עלה, כי הביקוש גדל וגדל, המחירים עלו, אבל אז נוצר איזשהו אפקט שאנחנו מרגישים אותו עד היום. מה האפקט הזה? 50% מהאמריקאים בממוצע מחליפים בית כל 10 שנים. מה שהם עשו בשנים האלה, הם ניצלו את ההזדמנות שהכסף זול, קנו בתים, החליפו בנים, שיפצו בתים, ואז ההיצע להמשך, או יותר נכון, סליחה, הביקוש להמשך הלך והצטמצם. למה? כי הם החליפו כבר בתים, אוקיי? והם יפגשו את זה עוד כמה שנים. ובנובמבר 2022 הבנק הפדרלי ראה שהאינפלציה, העלייה של המחירים פה, עלתה לרמה של 9%. אתם זוכרים מה אמרתי לכם שהיעד הוא 2%? עלה פה ל9%. זה אומר שאמריקאי משלם יותר על סחורות, בממוצע על כל מה שהוא קונה וצורך. ואז הם מתחילים בעלייה דרסטית של הריבית במשק. זה אומר שהבנקים משלמים יותר על הכסף, הם מלווים את זה לאנשים, זה עולה יותר לאנשים, הפעילות מצטמצמת, המשכנתאות עלו לרמה מ-2-3%, כיום, ינואר 2025 זה 7.04, 7%. זאת אומרת שאם לקחתי משכנתה היום ב7% ולקחתי אז ב2-3%, זה הבדל של לפעמים אלפי דולרים בחודש, תלוי כמה משכנתה לקחתי, אז תבינו כמה האפקט של זה משמעותי. ואז מנובמבר 22 עליות ריבית, המשכנתאות עלו, לא תמיד אגב יש קורלציה או מתאם מלא בין השניים, אני אדבר על זה, ואז למעשה הפעילות הצטמצמה, ב-23-24 הפעילות בשוק הנדל"ן הצטמצמה, ואז שוב אתם צריכים לשאול את עצמכם כמשקיעים, רגע, מה קורה פה? איך זה משפיע עליי? אין זה הזמן הנכון להיכנס, זה לא הזמן הנכון להיכנס,
וזה שאלות שעכשיו, כשאני אדבר על 25, אני אדבר עליהן. וזה האפקט. זאת אומרת, אני מביא אתכם עכשיו לשנים 23-24, ההיצע הצטמצם משמעותי. למה? כי אני עכשיו משלם משכנתה עם 2, 3, 4%. למה שאני אקח משכנתה עם 7%? למה שאני אמכור את הבית ואקנה חדש? אותו שיקול יש לאנשים גם בישראל. ואז זה מה שקורה. הפעילות הצטמצמה, הביקוש הצטמצם, וראינו האטה בשוק. אם ברמה ממוצעת של שנה, בשוק בארצות הברית יש 5 מיליון מכירות של נכסים, אנחנו ירדנו ב-23-24 לרמה של 4 מיליון. 24 היה 4.13 אם אני זוכר נכון, ואני אדבר על הצפי ל-25, ולכן זה הצטמצם. תוסיפו לזה, וזה עוד מרכיב חשוב שתכירו, היו פה בחירות בארצות הברית, אוקיי? והבחירות פה מבחינת האמריקאי הממוצע מאוד מאוד משפיעות. התחלף פה ממשל עם אג'נדה חדשה, מדיניות אחרת. זה התחיל מזה שטראמפ כבר במדיניות הבחירות, ואני לא הולך לדבר על הפוליטיקה, אני הולך לדבר על הנגזרות של הפוליטיקה, יוצא עם החלטות. ההחלטות שלו אמרו כמה דברים. אחד, אני הולך להעלות את המכסים ממדינות שאנחנו מייבאים מהם, אוקיי? הוא אגב עשה את זה. אני הולך לטפל בכל ההגירה הבלתי חוקית, אני הולך להטיב עם משלם המיסים האמריקאי ולהוריד את המיסים. וכל הדברים האלה, הם יצרו פה קודם כל הדממה. אנשים מחכים לראות מה הוא יעשה בפועל. ואז האמריקאי מאוד מאוד מושפע, זה נקרא סנטימנט. הסנטימנט של האמריקאי מאוד מושפע ממה שקורה מסביב. ואז הוא מחכה לראות מה קורה. טראמפ באמת נכנס, ואני אתן לכם דוגמאות עכשיו יותר פרקטיות, ומוציא החלטה. אני אתן לכם החלטה שיצאה פה לפני שבוע, והוא מטיל מכסים על מקסיקו וקנדה וסין. מקנדה מייבאים את רוב העץ לארצות הברית, ממקסיקו מייבאים גבס ועוד חומרים, ושוב אני חוזר להשפעה על הנדל"ן. תחשבו שאני מייבא חומרים שעכשיו אני משלם עליהם יותר, מה זה עושה לשוק הנדל"ן? מי שמשפץ בתים, מי שבונה בתים, זה סביר להניח שזה יעלה את המחירים, אוקיי? וההחלטות הגדולות האלה צריכות לבוא ולהיות מתורגמות אצלכם למעשים, אוקיי? ואנחנו כדוגמה, אנחנו בונים בתים וגם משפצים בתים, אז אוטומטית עוצרים, מכנסים את הצוות שלנו, אומרים, רגע, מה המשמעויות? העץ עולה, האם אנחנו יכולים להזמין עץ ולאחסן אותו? האם אנחנו יכולים לעשות הזמנה מראש ולשריין את זה? מה אפשר לעשות בשביל לצמצם את הסיכון הזה, אוקיי? זה אנחנו כיזמים. אתם תצטרכו לשאול אתכם מה זה עושה למחירים בסוף של הנדל"ן. לא משנה שהוא בסוף השעה את זה, ועכשיו יש משא ומתן ביניהם, אבל זה רק דוגמה. ה-illegal immigration, ההגירה הבלתי חוקית, טראמפ הכריז שהוא הולך להילחם בתופעה, לסגור גבולות, לגרש מפה מישהו אינו חוקי, ואוטומטית זה גרם פה א', תסיסה פנימית. באחד אתרי בנייה שלנו, אחד המקסיקנים לא הגיעו כי הם שבתו נגד המדיניות של טראמפ, אבל זה רק דוגמה. יש פה חשש אמיתי שיגרשו אנשים. עכשיו, יגרשו אנשים זה כוח עבודה, כוח עבודה שהוא יחסית זול. מי יבוא? יבוא חלופה שהיא יותר יקרה. עכשיו אתם מבינים את המשמעות של ההשפעה הזאת. ולכן, מה שגם אני רוצה להעביר לכם במסר, זה להבין מה קורה, ולעשות את הנגזרות, ולהבין מה זה משפיע עליי בסוף כמשקיע. אנחנו שואלים את זה גם כיזמים כמובן, בתור אלה שמייצגים את המשקיעים, וזה מאוד מאוד קריטי. ולצד זה, כדי שלא תהיה הפחדה, טראמפ הוא איש נדל"ן, עשה מיליארדים בתחום הנדל"ן, איש עסקים ממולח, הביא איתו את אילון מאסק. הצד השני של זה שאומרים, רגע, יש פה איש עסקים רציני, שנכנס בתקופה משמעותית. למה משמעותית? מזכיר לכם, אמרתי לכם שהחוב הלאומי פה הוא 35 טריליון בערך, הכלכלה היא 30 טריליון, החוב כבר גדול. תחשבו שאתם מרוויחים משכורת ואתם חייבים יותר. מה זה עושה? אי ודאות, אוקיי? האי ודאות הזאת, אגב, היא משפיעה על שוק המשכנתאות. כי עכשיו התחילו להוריד בהדרגה את הריבית חזרה, כי האינפלציה, אגב, חזרה לרמה של 2.9, 3%, 2.8, זה סביב המגרש הזה. ולמעשה המשכנתה עדיין לא ירדה, ושאלו איך היא לא ירדה. היא לא ירדה כי יש סנטימנט, עוד פעם, הציבור האמריקאי עדיין לא בטוח שארצות הברית תצא, מחכים לראות מה טראמפ יעשה, ולכן הם לא בטוחים, והמשכנתה עדיין נשארה גבוהה, כי היא תלויה בעוד גורמים חוץ מהריבית במשק. ואני אגיד מה הצפי ל-25, אגב, שכל רוב המומחים פה שאנחנו שמענו והקשבנו וניתחנו.
אז זה ככה נתת לכם המון המון דוגמאות למה קורה במקרו, איך זה משפיע על המיקרו. בנוסף לזה, שני היבטים. אחד, חשוב מאוד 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 להיות בקיא בשוק המקומי שאתם עובדים בו. אנחנו עובדים באלבמה, אנחנו מכירים את השוק באלבמה לפרטי פרטים, את הכלכלה פה, ממה בנויה כלכלת אלבמה, כמה אנשים היגרו לפה. אגב, הגירה חיובית זה אינדיקטור מאוד מאוד חשוב. למה? כי אנשים רוצים לעבור לגור במקום מסוים. ואני אחזור עוד פעם לקורונה, איך זה השפיע על זה. בקורונה אנשים נסגרו בבתים, לא היה להם לאן לצאת, אנשים היו בדירות קטנות, ורצו משהו אחר. ואז האמריקאים התחילו לחפש חלופה, התחילו לעבור מהאזורים הצפופים יותר, קליפורניה לדוגמה, ניו יורק, לכיוון מדינות השמש פה. מדינות השמש זה טקסס וטנסי ופלורידה, וגם אלבמה אגב, והתחילו לעבור. וכשיש הגירה חיובית, מגיעים אנשים עם כסף, עוד כוח עבודה, וזה מעצים כלכלה. אז לדוגמה אצלנו, ההגירה לפה היא חיובית, יותר אנשים נכנסים לפה מאשר יוצאים, אנחנו יודעים מה מנועי כלכלה, אנחנו מכירים את התתי שווקים, מה עשתה כל עיר מבחינת נדל"ן, מה רמת הפשיעה, רמת החינוך, הכל, אתם חייבים לרדת לפרטי פרטים ולהבין איפה אתם משקיעים. יש לנו 12 פרמטרים שדרכם אנחנו מנתחים כל אזור שאנחנו עובדים וחיים ונושמים עם זה. וכל חודש מקבלים דוח מאיגוד המתווכים פה באלבמה, מה עשה חודש השוק פה, מה עשה בהשוואה לחודש קודם, מה עשה בהשוואה לשנה שעברה, ולכן מעבר לכלכלה של ארצות הברית, גם את הכלכלה של אותה מדינה חשוב מאוד ללמוד. דבר נוסף וטיפ שאני נותן לכם פה, האמריקאים הם seasonal investors, seasonal buyers. מה זה אומר? הם משקיעים עונתיים. זה קטע לראות את זה לאורך כל השנים. בין החודשים בערך אוקטובר למרץ, הרמה של המחירות, שינויי בתים, יורדת פלאים. למה? חגים, חורף, אמריקאים פחות פעילים. ואם אתה כמשקיע רוצה לקנות נכס או למכור נכס, אתה צריך לדעת מתי. בחודשים החמים, שזה מאזור מרץ עד אוקטובר, שם הפעילות גדלה. שם אתה רוצה למכור בית, כי הסבירות שלך לקנות היא גבוהה יותר, והסבירות שהוא יעמוד בשוק היא קטנה יותר. ואם אתה רוצה לקנות, כנראה תפנה לחודשים הקרים יותר, כי אנשים רוצים למכור, קשה להם יותר למכור, שם אתה יכול לתפוס אותם. ולכן אמרתי לכם, הטיימינג וההבנה של השוק מהמקרו למיקרו, היא מאוד חשובה דרך הפסיכולוגיה הזאת בכלל של האמריקאים. ולכן גם זה חשוב. אני עובר מכאן, מהשנים האחרונות, אמרנו השפעה על 23-24, עכשיו בואו נסתכל על 25. פה הקשבנו באמת להרבה מאוד מומחים, בתי השקעות, מזילו שמכיר דרך רילטור, דרך פאני מיי ופרדי מק, שזה חברות המשכנתות הגדולות ביותר פה בארצות הברית, וארגון המתווכים וביגר פוקטס, מי שמכיר. אז לקחנו את הדעה הרווחת. יש כאלה שהם קצת לפה, קצת לשם, מה הולך להיות פה ב-25. קודם כל, בשורה התחתונה אף אחד לא באמת יודע. הכל זה בגדר הערכות, כי הכל תלוי למעשה מה יעשה הממשל, ההחלטות, האם באמת הם יהיו אחראים ויקחו אחריות על החוב הלאומי פה ויצמצמו אותו משמעותית. זה הם התחילו ממש, אילון מאסק התחיל ממש בצעדים אופרטיביים, לתת מענה פה לחוב הלאומי שהולך ותופח. אז זה הרבה תלוי בזה, אז אף אחד לא יודע, אבל מה צופים? אחד, צופים שהבנק הפדרלי יוריד ככל הנראה את הריבית פעמיים, ברמה של 0.25%, זה לא דרמטי. זה מה שצופים, זה גם לא ודאי. שתיים, צופים פה עליות מחירים מאוד מינוריות, בין 2-4%, זה הטווח של כל המומחים שאני שמעתי, זאת אומרת שהשוק עדיין, למרות כל מה שנגעתי, נמצא עדיין בעלייה מתונה והמתנה למה קורה. הפעילות, היקף הפעילות צפוי לגדול לא משמעותית, לעלות ב-25 ו-26 בהדרגה, זאת אומרת שיותר בתים גם יהיו בשוק, וגם יותר בתים יקנו אותם, וזה למעשה מה שהולך לקרות בשנתיים הבאות. עכשיו, אני רק אחדד ואני אומר שכל שבוע אני שומע סקירה, ואז בתי ההשקעות תמיד מחדדים את הצפי שלהם קדימה לפי מה שקורה, אוקיי? וכרגע סביר להניח שזה מה שיקרה, ואז אתם צריכים עוד פעם לשאול, רגע, מה זה אומר כלפיי כמשקיע? האם נכון להיכנס, לא נכון להיכנס? אז תראו,
אני אומר ויזהיר, אני לא יועץ השקעות, אני לא כלכלן, אנחנו פשוט חברה שמנתחת כל הזמן נתונים ולומדת מהגדולים ביותר פה. אז אני אומר, קודם כל תכירו ותחליטו מה נכון עבורכם. בכל שוק אפשר למצוא עסקאות מצוינות, אבל צריך לוודא שהן משמעותית מתחת לערך השוק, מה שגם אנחנו מבינים שעדיין צפויות פה עליות מתונות של מחירים, אוקיי? ולכן בעסקאות הנכונות, בשווקים הנכונים, כן אפשר וצריך להיכנס לפעילות כמשקיעים, אבל לדעת ולהבין לעומק לאן אני נכנס. אז זה ככה מבחינת מה הולך להיות ב-25, כמובן שהנתונים פה הרבה יותר מפורטים ממה שנתתי ברמה של היקפים של כמה עולה פה, כמה יעלה בית ממוצע וכמה פעילות תהיה, אבל אני לא אעלה אתכם בנתונים, חשוב שתבינו רק את המגמות בשלב הזה לשנתיים הקרובות. הדבר האחרון, החלק האחרון, זה הפרקטיקה. כבר תוך כדי ככה נתתי לכם כמה קריאות כיוון לגבי פרקטיקה. הפרקטיקה היא כזו, אחד, ידע שווה כוח. אני מאז שהבנתי את זה ביום הזה שאמרתי לכם ששמעתי את אותו בחור, מקשיב, שומע, מנתח, וזה כוח. כי דרך הכוח הזה אתה מבין איך לבנות את האסטרטגיה שלי, איך לבנות את התזמון הזה, מתי אני נכנס, מתי אני יוצא, וזה קריטי. אני עכשיו פעם שנייה שמעתי את הספר של סם זל. סם זל הוא היה אחד מהטייקוני נדל"ן הכי גדולים שהיו פה בארצות הברית, יהודי, הגיע לפה כמהגר עם משפחה מפולין, בלי כלום בכיס, והוא פשוט, בעיניי, הבן אדם שראה בצורה הכי בהירה את הכלכלה, ההבנה של מרכיבי הכלכלה, ופשוט הוא השקיע בהתאם, הוא קרא את השוק בצורה גאונית. אני ממליץ מאוד מאוד על הספר שלו, הוא נקרא Am I being too subtle, אני מאמין שיש גם גרסה בעברית, אני כל יום שומע רעיונות איתו, ופשוט איש מבריק, והוא לקח את הידע הזה עם ההבנה שלו, ולקח את זה לתחום העסקים, ופשוט השיא שלו מכר ב-39 מיליארד דולר לבלקסטון, שזה אחת הקרנות נדל"ן הכי גדולות פה שנסחרות. אז ידע שווה כוח, מהמקרו למיקרו, לדעת ולהבין את כל האינדיקטורים, מה זה משפיע עליי עכשיו, גם אם משקיעים עבורכם, וזה בסדר, שאני השקיעו עבורי לפני שאני, היה לי באמת הפנאי, תשאלו שאלות, תהיו משקיעים אקטיביים, תאתגרו איזה שוק, תשאלו על השוק עצמו, מה הנתונים, לפי הנתונים שככה נתתי לכם תוך כדי, מבחינת כלכלה ומיקרו-כלכלה, וכמה על הנדל"ן ופשיעה ורמת חינוך, תשאלו הכל. חברה טובה גם תיתן לכם מראש את הנתונים, וככה אתם תוכלו לדעת לאן אתם נכנסים. אז תמיד לאתגר, תמיד לשאול שאלות, לרגע, אל תזלזלו בשום שקל שאתם שמים במקום אחר, תדעו לאן זה הולך. זה אחד. שתיים, אנחנו פנימה אצלנו תמיד עושים סקירות כל שבוע, מה היה, מה קרה, מה השתנה, והכי חשוב, מה זה גוזר עלינו. עכשיו, לגזור זה פשוט החלטות שלנו מושכלות על בסיס נתוני העבר. לא תמיד אתה צודק, לא תמיד אתה מדייק, אבל ככל שיש לך יותר ידע ומסד נתונים, סביר להניח שהקריאות כיוון להמשך יהיו יותר מדויקות, אז לדעת, לעשות סקירות, לרשום לעצמך מה זה אומר מה הנגזרות של זה. אני אתן דוגמאות מה אנחנו למעשה גם עשינו, כשהבנו את המשמעויות של הכלכלה, אז קודם כל זה לכנס את הצוות המקומי. אוקיי, זה המצב, אגב, הם לא תמיד בקיאים בזה, אנחנו נותנים סקירה, אומרים להם, אוקיי, מה המשמעות מבחינתכם? מה אתם חושבים שצריך לעשות? איך אפשר למזער נזקים? הרבה פעמים גם יש רעיונות מאוד יפים מצידם, וזה ככה הדוגמאות של לקחת את הדברים ברמה הכללית, ולהקיש את זה לתוך ההשקעות של המשקיעים, או המיזמים שאנחנו מקדמים. דבר נוסף, ההחלטות שלכם מתבססות על בסיס זה, מתי נכנסים, מתי מוכרים, מתי קונים, וזה לא מבוסס רק על השוק הגדול, אלא גם על השוק הקטן. כי יכול להיות מקום שאתם נכנסים אליו, אבל אתם פתאום לא מבינים מה קורה, פתחו שם איזה מרכז שירות תעסוקה, אמזון העבירה את המרכז שלה לשם, ופתאום יש איזה בוסט באזור מסוים. ולכן אני אומר, אתם חייבים להכיר גם את האזור שלכם, מה נותן שם גידול משמעותי, כי יכול להיות שהכלכלה ברמה הארצית תהיה בכיוון מסוים, אבל אותו שוק פשוט מייצר דברים אחרים.
אל תלכו תמיד לאן שכולם הולכים, ואני אתן לכם דוגמה על מה שקרה בפלורידה ובטקסס. אמרתי לכם שאחרי הקורונה, למעשה הייתה נהירה למדינות האלה, לא רק של אנשים, גם של יזמים, ובנו שם חברות, נוספו שם, התוספת לשוק המקומי הייתה מאוד מאוד משמעותית, והייתה הצפה, והשנה האחרונה הם הגיעו לכמעט 0% עלייה בשווי הנכסים. למה? כי הייתה הצפה, כי כולם רצו לאן שכולם רצים, אוקיי? לכן חשוב מאוד להבין מה הדברים הבאים, לא מה הטרנד עכשיו. כי הטרנד עכשיו, הבינו את זה לפניכם, חברות לפני 3 ו4 שנים, הם נכנסו אז, והיום הם נהנים מהטרנד. אל תלכו אחרי מה שכולם, זה לא רק אנחנו אומרים, וורן באפט, שהוא גדול המשקיעים פה, תמיד אומר, ברגע שכולם רצים לאנשהו, אני עוצר ושואל את עצמי, רגע, לאן הולכים? ברגע שכולם מדירים את רגלם ובורחים, אני נכנס. וזה מה שהוא עושה. זה מה שהוא עושה למעשה בהסתכלות שלו הגדולה, אבל זה נכון לא רק לוורן באפט ששווה מאות מיליארדים, אלא גם למשקיע שההון שלו לא נאמד בכזה ווליום. אז זה רלוונטי מאוד, ותכנון אסטרטגי. לשבת, לתכנן קדימה. מה היה, מה קורה, מה עשיתי ולאן אני הולך. כל הזמן לחיות את הדבר הזה, ואם לכם אין את הזמן, ואנחנו עכשיו מכבדים את הזמן שלכם, ואנחנו נותנים לכם את התובנות, אז להתייעץ עם אחרים. לשאול אחרים שיש להם את הזמן, והם עושים את זה ביום יום. אז זה ככה מבחינת הסקירה, הבטחתי לכם שזה לא יהיה ארוך, שישתדל לעשות את זה במילים שהן יחסית פשוטות, שכולם יבינו, ולתת לכם את הכלים. אנחנו נוכחים גם ברשתות החברתיות, יש לנו פודקאסטים שהם מידע לכולם, שאנחנו ככה נותנים באהבה, גם בספוטיפיי יש לנו, גם ביוטיוב, בפייסבוק, you name it. אז זה מהבחינה הזאת. אני אשמח אם יש שאלות, אז גם לענות לשאלות. ותודה על הזמן שלכם. בסוף באתם 8:30 בערב אחרי יום עבודה, וכל אחד עם המרוץ חיים שלו, עצרתם, אבל אני חושב שמידע, אמרתי לכם, יש לו כוח, כוח שווה, לא רק כסף, הוא שווה עוד דברים אחרים. אה, זהו, תודה. אם יש שאלות, אז זה הזמן. שאין שאלות. אין שאלות בצ'אט, אתם מוזמנים, רק מי שרוצה לדבר לצאת ממיוט. רועי, תודה רבה על סקירה מדהימה, מעשירה. אני מפרגנת לך, אבל אני תמיד נהנית להקשיב לך. זה היה כיף גם להעביר, כיף לתת את זה לאחרים. טוב, אז נראה שאין שאלות. בכל מקרה, אנחנו מקליטים, הקלטנו את זה, אנחנו גם נפיץ את זה. אתם מוזמנים עדיין לכתוב לנו גם באופן פרטי, אם יהיה למישהו שאלות אחרי זה, משהו שהוא רוצה להבהיר, להבין, נשמח. תודה רבה לכולם על ההשתתפות, ושיהיה לכם המשך ערב נעים והשקעות בטוחות וטובות, וכמו שרועי אמר, ידע זה כוח. אז תקשיבו ותלמדו. תודה רבה, ערב תודה טוב, רבה. לילה טוב, תודה ישראל. רבה. היי, ביי ביי. ביי ביי. תודה. רחל, תודה. תודה לכם, איזה כיף. היה תודה. ממש תודה. מעניין. איזה כיף. תודה. ביי מחר תודה. בהצלחה. תודה. אומייגש. ביי. ביי ביי. ביי. אני אדבר איתך.